המודעות לטרגדיה ולאיסורים של לוחמים שלקו בפוסט טראומה עלתה על התודעה הציבורית לאחר המקרה של איציק סעידיאן, אבל זה לא מנע את מותו של לוחם הצנחנים איציק חן, ששם קץ לחייו בתחילת השבוע. המלחמה הזאת, שלא נגמרת, עומדת גם במרכז אוקטובר, ההצגה רבת העוצמה של היוצרת מאיה בואנוס, על החיילים שהמלחמה שלהם התחילה בשישה באוקטובר 1973, אבל בעבורם היא נמשכת עד היום. ערב טוב, מאיה. ערב טוב. ונזכיר שאת פוגשת את החיילים האלה מתוך התנדבות שלך בעמותה שנקראת רסיסים, שמטפלת בנפגעי פוסט-טראומה, נכון? נכון, בעצם ההצגה הזאת נוצרה במסגרת הפעילות ההתנדבותית שלי בעמותה. אני בשלוש שנים האחרונות מלווה הלומי קרב. דרכם אני מבינה עד כמה מעגל הטראומה רחב, עד כמה פוסט-טראומה הוא אולי המכנה המשותף הכי רחב שיש לנו בחברה הישראלית. מתי הם סיפרו לך? באיזה נסיבות גילית את הסיפור? תוך כדי טיפול? תוך כדי טיפול של הלומי הקרב? לא בדיוק. למעשה עמותת רסיסים מקיימת מדי שנה טקס מאוד מיוחד בערב יום הזיכרון שנקרא לא נופלים ולחיים. הטקס הוא ממלכתי כמו כל טקס אחר באותו הערב, אבל במקום להקריא טקסטים של אנשים אחרים, עולים בזה אחר זה דוברים ודוברות ומספרים את הסיפור האישי שלהם. לפני שהתחלתי להתנדב בעמותה, אני בעצמי נכחתי כקהל בטקס שכזה, ואני לא תיארתי לעצמי שבסופו חיי ממש השתנו. כי מה שמעת מהם? באותו ערב עלתה לבמה נוי, אחותו השכולה של טל יפרח, וסיפרה את הסיפור שלה מנקודת מבט של אחות שכולה. אבל בסוף הערב, כשניתנה לקהל האפשרות להגיב, נעמד בחור ואמר לה שעליו לבקש סליחה, כי הוא היה בצוות שלא הצליח להגיע לאחיה. הוא זה שסחב את גופתו החוצה. נוי כמובן ירדה מהבמה, וחיבקה אותו חיבוק ארוך. כל פעם שאני מספרת את זה, גם היום, ארבע שנים אחרי, אני נורא מתרגשת. ובאותו רגע בחיבוק ההוא הבנתי שכאן תמונה הצגה הבאה שלי. בואי נראה קטע מתוך הצגה, הנה. הכנסנו שלושה טנקים לקרב הזה. הטנק שלנו היה הראשון. ואוקטובר, חיים? חיים, לפי מה שאתה מספר, היה בטנק השלישי. הצנחנים שהיו איתנו הסתערו לכיוון הפרדס, הם היו בטוחים שהמצרים נמצאים שם. אבל אז ירד החושך. למצרים היה יתרון, להם היו אמצעים לראיית לילה. הצנחנים קיבלו מכת אש רצינית, ספגו אבדות, היינו חייבים לסגת אחורה, ואז... אז מגיע הרגע שאני לא אשכח כל החיים שלי. את הקול של מפקד הצנחנים עולה מולך בקשר, נותן לך פקודה להסתער קדימה. דביקה, אתה מבין שזו מלכודת מוות? אין לנו ציוד לילה, אנחנו לא, טנקים לא בנויים להילחם עם לוחמי חיר שמסתתרים בין עצים ומחזיקים טילנו נטט. כולם שומעים בקשר שאתה אומר לו שזאת משימת התאבדות, אבל הוא קורא לנו פחדנים ומאיים לשפוט אותך על צירוף פקודה בקרב. הוא לא השאיר לי ברירה. נתתי פקודה להתקדם. מאיה, מה קרה בקרב הזה באיסמעיליה בקצר? הקרב הזה נערך ב-22 באוקטובר 1973, אחרי שנכנסה לתוקף כבר הפסקת אש. אחרי שנכנסה הפסקת נכון, אש. נכון, מה שהופך את הקרב הזה לעוד יותר מיותר ואכזר. למעשה כוחות צנחנים נכנסו קודם לכן, ואז נתבקשו זו מילה מאוד עדינה, כוחות שריון להיכנס אחריהם. אבל הציר היה בלתי אפשרי, למעשה היה מדובר בדרך אפר צרה בין מטעי טירס, מקום שטנקים לא יכולים להילחם בו. באמת, תוך דקות... הכל התלקח, קומנדו מצרי שחיכה להם שם, תקף אותם כמעט מיד, ובסוף הקרב הזה ארבעה לא חוזרים, שלושה מהם מקום קבורתן עדיין אינו ידוע, ואחד מהם עדיין בחזקת נהדר, ישראל דגן. אני רוצה להראות לך עכשיו תמונות מהקרב באיסמעיליה, ממש, מהקרב עצמו שצילם רון בן ישי, שאז היה הכתב הצבאי של הערוץ הראשון, והנה תמונות מתוך הקרב הזה שאת מדברת עליו, הנה. הטנק משנה עמדה בלי הרף. הוא איננו רוצה לחתוך טיל. עכשיו הטנק ירה. הטנק שלנו ירה. הקרב הוא קשה. מפקד הפלוגה שאיתה אנחנו נמצאים הזמין עכשיו ארטילריה, והארטילריה שלנו מתחילה, פגז ראשון כבר ירד על היד. האם אתה מתווך את הארטילריה?
האם אתה מתווך את הארטילריה עבור? אנשים שוכבים בשדה, מחכים עד שהארטילריה תגמור את הריכוך ואז יסתערו קדימה. מאיה, כמעט 50 שנים אחרי, האנשים שלחמו שם, עד כמה הכאב הזה עדיין צרוב בנפשם? אני לא מדברת על גופם כרגע, בנפשם. הוא צרוב לחלוטין. אלה אנשים, יום כיפור, בכלל מדינת ישראל לא טיפלה בהם, אף אחד לא טיפל בהלם קרב. אני חושבת שזה הופך את הפצע ליותר גדול. קודם כל, אנחנו רק בשנים האחרונות רואות ש... הלומי הקרב, הם ניגשים לתגובה, ליחידה לתגובות קרב ומבקשים עזרה. בהצגה האחרונה שהייתה לנו, הגיע אחד הלוחמים שלחם באותו קרב, שהיה באחד משלושת הטנקים האלה. והוא אמר דבר כל כך כואב ומדויק. הוא אמר, אחרי המלחמה הזאת, או שאתה כבר הלום קרב, או שאתה עוד לא יודע שאתה הלום קרב. זאת בהחלט הייתה המלחמה הטראומטית מכולן. זה גם מאוד דרמטי, מכיוון שבהלם קרב צריך לטפל נפשית כמה שיותר קרוב לאירוע. ואם עכשיו מתחילה הכרה בנפגעי פוסט-טראומה, כמעט 50 שנה אחרי, אז אתה שואל את עצמך גם כמה אפקטיבי טיפול נפשי כזה יכול להיות. נכון, בגלל זה אני גם בכוונה מתעסקת דווקא במלחמה הזאת, כי השיח הטיפולי סביבה נע בין שני קצוות מאוד קיצוניים. או שתיקה מוחלטת, או טיפולי הפנטוטל הידועים לשמצה. זריקות של חומר כימי שהוזרקו להלומי קרב אחרי המלחמה מתוך המחשבה שהם צריכים לחוות את הטראומה בצורה החריפה ביותר כדי להתמודד עם מה שהיה. הרבה מאוד לפדויי שבי כדי שישחזרו את הדברים שהם סיפרו או לא סיפרו למצרים או לסורים. בדיוק. כמה מהחברים שם השפזו את עצמם באופן יזום אחרי ההצגה? זה נתון שאני לא חושבת שאפשר לגלות אותו. אבל כאמור, היחידה לתגובות קרב מוקמת רק סביב מלחמת לבנון הראשונה. כך ש... אז בעצם אין להם מענה לנפגעי אין להם כיפור? שום מענה, למעט שוב טיפולי הפנטוטל במתקנים הצבאיים. איך הם מגיבים כשהם רואים את ההצגה? הלום קרב שמגיע להצגה כזו ופתאום רואה סוג של שחזור של הקרב שהוא היה בו על הבמה, זה יכול לגרום לתגובות מאוד מאוד נסערות. זה יכול לגרום לתגובות מאוד נסערות, ולכן גם בכניסה להצגה אנחנו מזהירים שיש קולות נפץ ויש הבזקי אור, וזה משהו שהלומי קרב צריכים להיות מודעים אליו. קיבלתי טלפון מאוד מרגש יום למחרת ההצגה, ואמרו לי שהיא טריגר טוב, שהיא בעצם עודדה אותם לספר, לשתף, לדבר. אני חושבת שזה היה הרגע המרגש שאני חוויתי בהקשר של ההצגה, שהקהל נשאר באולם, ולפתע החלו לאסף עוד ועוד סיפורים. ואת פתאום מבינה... מה, הם עלו על הבמה והתחילו לדבר? לא. נעמדו בין בשיחות האנשים? בשיחות מסדרון. פשוט לא רצו ללכת הביתה. ולפתע משפחה שכולה ניגשת אליי, והלום קרב מג'ני ניגש אליי, והצוות הטכני של התיאטרון ניגש אליי, ובשקט בשקט אומר לי, תיארת פה תחושות מדויקות. כן, מאיה, מתי הצגות הבאות והיכן? ב-18 בינואר אנחנו שווים לתיאטרון תמונה. כמובן נשמח שכל אחד ואחת יראו את ההצגה הזאת. הצגה החשובה הזאת, כל כך אקטואלית. כל כך אקטואלית. אוקטובר, מאיה בואנס, תודה רבה לך. תודה לך. בכלל, את עושה עבודה מדהימה. הרבה מאוד הצגות מרתקות, תודה. זהו, סיימנו.